אנחנו רוצה להכיר לכם גם את קבוצת חתני חידון התנ"ך שלנו, למשל את יחזקאל שץ. שלום יחזקאל. באיזה שנה היית חתן חידון התנ"ך העולמי? תשמ"ז, 1987. 1987. אני הבנתי שאתה מתעסק גם בפירושי תנ"ך, נכון? כתחביב. זה בשביל אבא שלי. הבנתי. יש לך עוד במשפחה חתנים? כן, שניים. שניים? אחי יעקב ופנחס, שהוא בחוץ לארץ בשליחות. ואמרו לי שאתה, כל פסוק שאני שולף לך מהתנ"ך, אתה יכול להגיד לי מאיפה הוא. אוקיי, אני מדפדף אקראית. אתה מאמין לי שזה אקראית, נכון? אוקיי. בבקשה. איפה שהאצבע שלי הולכת. ויפנו וינוסו המדברה אל סלע הרימון. כן, שופטים, זה סוף ספר שופטים, פרק כף. או כף א', כף. כף, איזה פסוק? לא, זה... הגזמתי. עד כדי כך, לא. אוקיי, יפה. אוקיי, זה נכון. זה נכון לגמרי. זה נכון לגמרי. טוב, שיהיה לכם בהצלחה. בפרק הזיכרון לא נראה לי שתהיה להם בעיה. שניים מפרקי המבחן כבר מאחורינו. אנחנו יוצאים כעת להפסקת פרסומות קצרה. אחריה תוכלו לבדוק עד כמה אתם טובים בפרק הבא, בהיגיון. שילחו עכשיו את התשובות שסימנתם ב-SMS למספר 0-3-5 מיליון. פרויקט תקרא תצליח יתרום 3 ספרים בשם כל צופה שיפתור את המבחן המלא ב-SMS. תודה שחזרתם אלינו. אנחנו כאן במבחן של ישראל, אני מקווה שאתם נהנים. אנחנו כאן, נדמה לי שכן, חוץ מזה שקצת קר לאנשים פה. אחד מכם, הצופים בבית, ואחד מכם כאן באולפן, יתמודדו ראש בראש, מוח במוח, בשלב הגמר, על התואר האיש הכי חכם במדינה. זה יקרה מאוחר יותר. עכשיו, אנחנו ממשיכים במבחן. הפרק הבא הוא פרק מספר 3, פרק ההיגיון. ובו, קבוצת השאלות הראשונה בתחום רצף צורות. נשמע מסובך, שימו לב, הדוגמה תבהיר את הכל. הנה היא. אוקיי, הסדרה מתחילה מצד שמאל, אתם רואים? יש לנו רצף צורות ואנחנו מחפשים את הצורה שתמשיך את הרצף. החוכמה היא כמובן למצוא את החוקיות של הרצף, ואז כמובן עולים על התשובה, כמובן אני אומר חכם בלילה, עולים על התשובה הנכונה שהיא 1, יפה, השעון הולך ומתרוקן עד שהחלק העליון שלו מתרוקן לחלוטין. אוקיי, זאת הייתה הדוגמה, הנה העניין האמיתי. 4 שאלות, 25 שניות לכל שאלה. בהצלחה. שאלה מספר 25, אתם כבר יודעים מה לעשות. עוד 10 שניות. הזמן מסתיים. אותו דבר ב-26. שניות. הזמן מסתיים. אני לא בטוח שאני יכול להבטיח לכם שזה יהיה עד כדי כך פשוט גם בשאלות שהגיעו עכשיו. הנה מגיעה השאלה הבאה. 27 מספרה. עוד 5 שניות מעכשיו. שוב, 28. הזמן מסתיים. שאלה מספר 29. הזמן מסתיים.
אוקיי. אני לא יודע מתי יצא לכם פעם האחרונה לעמוד ולראות המון אנשים יושבים ביחד וחושבים. זו החוויה שאני עובר בדקות האלה. אוקיי. מוכנים? אנחנו עוברים לקבוצת השאלות השנייה בפרק ההיגיון. הקבוצה הזאת נקראת הקבלות מילוליות. הנה השאלה לדוגמה. למשל, היחס בין לחם לאופה הוא כמו היחס בין חליפה ל... הייתה כאן מקלה יפה. לא הכל יהיה כל כך פשוט. הנה התשובה לדוגמה. כמובן, האופה הוא זה שאופה את הלחם, בדיוק כמו שהחיית הוא זה שתופר את החליפה. לכל אחד מאיתנו, מעשה של יום ביומו. אוקיי, הקבלות מילוליות, לפניכם 5 שאלות, 15 שניות. לכל שאלה, בהצלחה. שאלה מספר 30, היחס בין חול לזכוכית הוא כמו היחס בין ענבים ל... שניות. וממשיכים. שאלה מספר 31. היחס בין אונייה לצי הוא כמו בין שר ל... חמש שניות. שאלה מספר 32. היחס בין גובה למטר הוא כמו בין משקל ל... מה מסתיים? שאלה מספר 33 קצת שונה. אם היום הוא יום שישי, אזי מחרתיים הוא שלשום של איזה יום? מה תגידו? עוד 5 שניות מעכשיו. הזמן מסתיים. ועוד אחת, דומה, 34. אם אמיר הוא הבן של יובל ונעמה, ורועי הוא האחיין של נעמה, מהי אימא של רועי ליובל? תחשבו. אז מה מסתיים? מה שלום נבחרי העם שלנו? נראה לי שבסדר, אני מקווה שאתם בסדר. אנחנו כבר עוברים לקבוצת השאלות האחרונה בפרק ההיגיון. הקבוצה הזאת עוסקת בהקבלות צורניות. מה זה? הנה זה. אראה לכם מין תבנית כזאת, ונשאל אתכם מה הצורה המתאימה להשלמת ההקבלה. צריך למצוא את ההיגיון, הוא יכול להיות בכל מיני כיוונים. בסדר? הנה התשובה של השאלה הזאת, למשל. במקרה הזה יש לנו ריבוע גדול ריבוע קטן, משולש קטן גדול משולש קטן. אבל זה יכול ללכת לכל הכיוונים. זאת הייתה השאלה לדוגמה, הנה השאלות האמיתיות, 4 כאלה, 25 שניות לכל שאלה. קדימה. שלושים וחמש. עשר שניות. הזמן מסתיים. 36, חצינו את מחצית המבחן. מה הצורה המתאימה להשלמת ההקבלה? שאלה מספר 36. הזמן מסתיים. 37 שוב, חפשו את הצורה. אז מה מסתיים? הפסקונת קצרה ללקיחת רשימה שלא תגידו שאנחנו לא נחמדים אליכם. אנחנו מיד מיד ממשיכים עם השאלה הבאה, 38. מה החוקיות כאן?
הזמן מסתיים. שאלה מספר 39. הזמן מסתיים. אוקיי, קחו אוויר, סיימנו את פרק ההיגיון. זה הזמן להזכיר לשולחי התשובות באמצעות ה-SMS. אני מזכיר את זה, עד הסוף אני אזכיר את זה. לכתוב בתחילה את הגיל שלכם, ואחר כך את הספרה 3, שזהו מספרו של הפרק שזה אתה פתרנו. אם אתם מתקשרים לתיבה הקולית, אתם נתקלים בצליל חיוג תפוס, התעזרו בסבלנות. בוודאי יש עומס של מתקשרים. עכשיו, ריקי בליך ויובל סגל עם הגרסה שלהם להיגיון בריא. מאמי! גור כלבים דלמטי לאימוץ! בוא נאמץ! לא, אי אפשר. איך נכניס כלב לדירת חדר וחצי? אי אפשר, באמת שאי אפשר. הנה, הנה! להשכרה דירת 2.5 חדרים, 450 דולר לחודש. 450? מאיפה אני אביא 450 דולר בחודש? הנה! שימו לב, 450 דולר בשלושה ימי עבודה למתאימים בלבד. 450 דולר בשלושה... זה כדאי? כמה זה יוצא ביום? 450, בוא נחלק לשלוש. סובך. הנה, הנה, הנה. סטודנט להנדסה נותן שיעורים פרטיים במתמטיקה 5 יחידות. חמש יחידות. איך אני אעשה 5 יחידות במתמטיקה? באמת, זה קצת מלחיץ אותי, אני חייב להודות. יוגה, יוגה, לשחרור לחצים כל ערב במתנס בריינס. כל ערב? ומה, נפסיד יצפן? בהזדמנות, למכירה, וידאו, 12 ראשים, יד שנייה כחדש. כן, וידאו, איך שנקנה למחרת פורצים, גונבים לנו אותו. אז בשביל זה, הכי בטוח שיהיה לנו כלב בבית. רק קצרים, ושלום לקבוצת המחוננים שלנו. רוצה שתבינו, כל חברי הקבוצה הזאת הם תלמידים בכיתות ט' עד י' א', שלומדים בכל הארץ במסלולים מיוחדים. והחבר'ה האלה ראויים להערכה מיוחדת, כי המבחן שאנחנו עושים בכלל לא מיועד לגיל שלהם. הם מתחת לגיל. שלום, דן דבירי. שלום. אז אמרנו כבר שאתה לומד גם בתיכון וגם בטכניון. כן. תואר ראשון. כן. איזה, מה אתה לומד בדיוק? כימיה. כימיה. כן. כמה זמן אתה כבר לומד? זה הסמסטר הראשון שלי. איך הולך? בסדר. איך הסטודנטיות? בסדר. כמה זמן נשאר לך פנוי ביום? נשאר לי זמן פנוי. ואיך הולך לך עכשיו? גם בסדר. אוקיי. בסדר גמור. שיהיה לך ולכל הקבוצה שלכם בהצלחה בהמשך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד אחריה. שני הפרקים האחרונים של המבחן. עוד מעט.